אתה עברת, באמת מאוד מעניין, עברת תאונה מצערת. אני מבינה שעקב התאונה המצערת אתה גילית את עצמך מחדש. ספר לנו מספר מילים, אם אפשר, על התאונה המצערת שעברת. אני לקחתי את הזרבובי וניסיתי להחדיר לתוכה פרוטופלזמה. כן, ניסיתי להחדיר את הפרוטופלזמה לתוך זרבובית, וכשהפרוטופלזמה... זה באמת מאוד מצער. מצער מאוד. אני מבינה שעקב התאונה מאוד מאוד מצערת, אתה עברת תהליך של גילוי עצמי. אתה התעוררת. אתה מואר. כן. אתה התחלת לכתוב סירה. כן. לעשות ויפאסנה. כן. לכתוב. כן. לאכול. כן. לסיר. כן. לצייר. כן. אוריגמי. כן. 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 אוקיי. אני מבינה שאתה גם מלחין את שיריך. כן. כן. איך הולך השיר הזה ראיתי ציפורה בת יופי, הציפורה ראתה אותי, ציפורה בת יופי כזו לא אראה עוד עד יום מותי. אמרתי מילים של שלום, מילים שאמרתי אמת, לא מעבוד היום. קונסטנטין, נגמר. נגמר. אולי באמת תקריא לנו אחד מסיריך עם... אפשר רגע לראות, שנייה? נורא בכלל? מעניין. מה פה כתוב בסוף? זאת נקודה. באמת מאוד מעניין. זה מזכיר לי בדיוק סיר שכתבתי לא מזמן, סיר אקטואלי. אם אתה יכול לעזור לי, עתיק. אתה יכול לפתוח? תודה רבה. הסיר נקרא מדינה מחוסמלת. אתמול התחסמלתי. אוף, אך, אויץ, קראתי. השכנה מלמטה חסמלה את בעלה. זה חסמל את החתול. מיצי, מיצי, מיצי. כמה עצוב. מיצי. מה זה מזכיר לי סיר? זה פרסמתי לא מזמן בהארץ, הביקורות היו מצוינות. אפילו פנו אליי מניו יורק טיימס לתרגם אחד מהסירים שלי, אבל פחדתי מהתבוללות. אמרתי להם שאני מעדיפה לתרגם סירים שלי. עמדתי מולם, סופגת הרוח הנושבת מתוך חלונות הראווה, פרוס איברים כמו תרנגולת שחוטה, בובת יד נלעגת, ושם
מעבר לשדות הבוערים, מעבר למראות השבורות של עצמי, ראיתי אותה.